אז ראשית אני רוצה להודות למכללת בית ברל שהיו נכונים להקצות דיון על נושא כזה. זה לא מובן מאליו, זה לא דבר שיכול להתקבל או להתקיים בכל מקום, אז באמת תודה למכללה, וכמובן לבתיה שמהירה לאמץ את היתרונות הגלומים שיש בהיסטוריה הזו, לאיילה ולכל מי שעמל ביום כזה, וכמובן לצוות המרצים שהיו נכונים לתרום ליום חשוב כזה. כיוון שנושא הרצאתי הוא לא כל כך מוכר לציבור ולא ניתן בזמן שלפנינו להעמיק, אז מישהו ירצה לגבי אותו ספר שדיברנו, נוכל להעמיד לרשתו את הגרסה הדיגיטלית של הספר הקורבנות הלא יהודים של המשטר הנאצי, ושם אפשר לקבל בהרחבה אינפורמציה יותר מעמיקה על מה שדיברו קודם וגם עכשיו. אז אפשר להתחיל. עלייתה של מפלגה הנאצית לשלטון בינואר 1933 אפשרה לה להוציא לפועל את תורת הגזע הנאצית, וכל האמצעים היו כשרים לכך. הפשעים שהנאצים ביצעו כנגד האנושות וכנגד קבוצות ועמים רבים הובילה בסופו של דבר להסלמת אירועי הרדיפות ולפרוץ מלחמת העולם השנייה, שבמסגרתה התרחשה שואת היהודים שהייתה לאחת מן הזוועות הקשות ביותר בתולדות האנושות. וכשאנחנו מתחקים אחר קבוצות הנרדפים, אנחנו למעשה מתארים את נקודת המבט של הפושעים הנאצים, וזהו היבט חשוב להבנת אידיאולוגיה שלה היו צדדים רבים, כפי שנושא ההרצאות ביום עיון כזה מביא בפנינו. ומתוך קבוצות הנרדפים של המשטר הנאצי המוכרים לרובנו פחות או יותר, רדיפתם של עדי יובה לא זכתה לתשומת לב בדומה לשאר הקורבנות הלא יהודים של המשטר הנאצי, בדגש על כאן בישראל, וזאת למרות העובדה שמדובר בעבר היסטורי משותף שיכול לתרום משמעותית לחקר השואה יותר מאשר אם לא נעסוק בכלל, כפי שנראה בהמשך. אז בזמן הקצוב שלפנינו נוכל לבחון את רדיפתם של עדי יובה, ולשם כך נפתח במבוא קצר בכמה מילים על עדי יובה כקבוצה. עדי יובה כקבוצה, כתנועה דתית, החלה את דרכה בשנת 1870, ועד לשנת 1931 הם היו מוכרים בשם תלמידי המקרא, ומבין חברי הבולטים היה תמיד מקרא בשם צ'ארלס טייז ראסל, שהוביל באותה עת את הפעילות החינוכית להוראת המקרא, וגם היה עורך הראשון לכתב העת שנקרא מצפה, דרכו פרסמו אז ובעצם עד לימינו אנו את הבנתם המקראית. עיקרי אמונתם של תלמידי המקרא מבוססים אך ורק על ספר המקרא, הוא החומר הגלם עליו כל מערכת האמונה ומנהגים מבוססים, וזה כשלעצמו הבדיל ואף ניתק אותם מהנצרות או מכל דת אחרת. סימן היכר נוסף ייחודי שאפיין את תלמידי המקרא עוד מראשית דרכם, הוא העובדה שחברי המצטרפים נמנים מכל העמים והלאומים השונים, ואין כל הבדל או פילוג ביניהם על רקע חברתי, אתני, גזעי וכן הלאה. בשנת 1931 הם מאמצים את השם עדי יובה, זה קורה שנתיים לפני עלייתו של היטלר לשלטון, אבל בגרמניה הנאצית המשיכו הרשויות להשתמש בשמם המלא, שנקרא האגודה הבינלאומית של תלמידי המקרא, כפי שאתה רשומה כך בחוק. לכן באותה תקופה ולכל אורכה עדי יובה בגרמניה המשיכו לקרוא את תלמידי המקרא, בגרמנית זה נקרא ביבלפורשר, כך בשפת היומיום וכך במסמכים מהגרמנים הרשמיים, וכך יהיה למעשה גם במהלך שיחתנו. מספרם המורח של עדי יובה בשנות ה-30 של המאה ה-20 היה כ-72,457 איש, ועד לסוף המלחמה ב-1945 מספרם האמיר, וכאן אנחנו מדייקים, ל-156,299 איש. כיום בשנת 2017 הם מונים כ-8 מיליון ופזורים ב-240 ארצות. עם עלייתו של היטלר לשלטון בינואר 1933, היו בגרמניה כ-20,000 עדי יובה מקרב 65 מיליון גרמנים. ולמרות שהם היוו מיעוט מבחינה מספרית, ההתנגשות בין הנאציזם לעדי יובה הייתה מיידית ובלתי נמנעת. הגורם העיקרי לכך היה בעיקר כתוצאה מעמדתם הניטרלית בעניינים פוליטיים וגזעיים. ההתקפות של הנאצים על ידי יובה הן מתועדות וניתן לעקוב אחר השלבים של הרדיפה, החל מאפריל 1933, 4 חודשים אחר שהתמנה היטלר לקנצלר בגרמניה, ועד למפלתו בינואר 1945. אז הרדיפה אחר ידי יובה בגרמניה תחילה ובאירופה הכבושה,
היא תוצאה של מדיניות אחידה ומגובשת של המשטר הנאצי מהסיבה הבאה. כזכור, מד הערך שהנאצים נתנו לכל קטגוריות הנרדפים שיקפה יותר מכל את התיאוריה הגזענית הנאצית, ובניגוד לכל קטגוריה של קבוצת הנרדפים, תפיסת העולם הנאצית כלפי עדי יהובה, למרבה האירוניה, הייתה כשווה בין שווים. הם התפסו בעיני הנאצים כמי שמשתייכים לגזע הארי, גזע האדונים המדומיין, יש לציין. לכן המקרה של עדי יהובה הוא דוגמה לרדיפה אכזרית וחסרת פשרות מצד אחד, ומצד שני ניתנה להם האפשרות החריגה ויוצא דופן לבחור בין המשך קיום דתם לבין התמיכה במשטר, בין חירותם לבין כליאתם בבתי הכלא ובמחנות ריכוז תחת סיכון חיים של ממש. והעובדה הזו כשלעצמה חשפה את היחס אמביוולנטי כלפיהם, כפי שתכף נדגים. עוד נוסיף על כך שהמשטר הנאצי ככלל והציבור הגרמני בפרט היו ערים לכך שכבר בסוף שנות ה-20 עדי יהובה הביעו התנגדות רעיונית לנאציזם וגם לפשיזם. הם גם הכירו את עדי יהובה כאזרחים רגילים, ישרים ושומרי חוק במסגרת סט הערכים שלהם, שכלל בין היתר את הציווי לשמור על חוקי המדינה כל עוד הם לא נדרשו להפר את עיקרי אמונתם, וזה בדיוק מה שנדרש מהם עם עלייתם של הנאצים לשלטון. נזכיר לצורך העניין רק כמה מההתנכלויות. כבר ב-24 באפריל 1933 הנאצים מעקלים וסוגרים את הסניף המרכזי של עדי יהובה במגדבורג, ובכך למעשה נשללה מהם חירותם הדתית והם הוצאו מחוץ החוק, תחילה בפרוסיה ולאחר מכן באופן מדורג בכל המדינות בגרמניה. איומים, חקירות והטרדות מצד המשטרה והאסה הפכו לדבר שבשגרה, וכיוון ששמרו על עמדתם הניטרלית, הם סירבו להתגייס לצבא או, או לתמוך במאמצי המלחמה, הם גם סירבו להצדיע במועל יד ובקריאה היל היטלר, משום שאקט זה סימל בעבורם סגידה לכל דבר ועניין. וכל הדרישות הללו הם היו בגדר חובה, והייתה להן משמעות עמוקה כפי שמצופה במשטר טוטליטרי. לכן ההתנגדות שלהם הובילה לענישה חמורה, ודרכי הענישה לבשו צורות רבות ומגוונות. למשל בהתחלה הם פוטרו ממקום עבודתם וכל הנכסים שהיו ברשותם הוחרמו. הדבר הוביל למצוקה כלכלית ולעוני קיצוני בקרב עדי יהובה. נישואין מעטה היוו בסיס חוקי לגירושין, מי שניסה לעדי יהובה, ובנוסף לכך הם גם חוו אובדנים אישיים נוספים, משום שילדיהם לא רק גורשו מבית הספר, אלא הם גם נלקחו בכוח מבית הוריהם ונשלחו לבתים נאצים ולמוסדות לעברייני נוער כדי לחנך אותם מחדש. כמובן שגם בשלבים האלה רבים מהם נשלחים לבתי הכלא ולמחנות הריכוז. כל האירועים שציינו ועוד רבים אחרים התרחשו עד לשנת 1936 בלבד, ומשנה זו והלאה מצבם רק ילך ויחמיר ובמידה מסוימת גם משתפר. כיצד ובאיזה אופן? ניקח לדוגמה תקרית שהתרחשה כמה חודשים לאחר עלייתו של היטלר לשלטון. היא תסייע לו לבחון את יחסו של המשטר הנאצי אל תלמידי המקרא כבר מהשלבים הראשונים. וכדי להמחיש את הפועל היוצא לעמידתם העקרונית של תלמידי המקרא לאורך שנות מעשרם, אנחנו נקפוץ אל עבר השנים האחרונות לשלטון הרייך ונראה בקצרה את השינוי שחל במדיניות הנאצית כלפי כמה מעדי יהובה במחנה אושוויץ כמשל. אבל קודם לכן פספסתי אירוע שאנחנו צריכים לדבר עליו ב-12 בנובמבר, ואני אדבר עליו קודם עכשיו, ואנחנו נתחיל מזה. אז נחזור לאירוע שהוסכם ב-12 בנובמבר, הוא יום שבו נקבע חוק משאל העם, או חוק חובת ההצבעה. ורק כדי לתפוס את גודל המוטיבציה והמניע של המשטר לאכזריות שהופעלה כאן כנגד עדי יהובה, נזכיר על רגל אחת ממש בקצרה את הרקע לאותן בחירות. כפי שכבר ידוע, בשנה הראשונה ולא רק, המשטר הנאצי היה עסוק בשלבי התבססותו בחיסול הדמוקרטיה לטובת המשטר הטוטליטרי הנאצי בגרמניה. ולשם כך התרחשו סדרה של צעדים שלוו מן הסתם בדרך של איומים, אלימות וחקיקה,
ובחודש יולי של שנת 1933 הוצאו כל המפלגות מהרייכסטאג, זכות הקיום התאפשרה רק למפלגה אחת, הלא היא המפלגה הנאצית, ומעתה יוענק למפלגה הזו סמכות בלתי מוגבלת ושליטה מלאה. וזהו שלב מאוד משמעותי בהשלמת המהפכה הלאומית בגרמניה, שבה מעתה לכל מומלץ להיות נאצי. ובחודש נובמבר, כמה חודשים לאחר מכן, התקיימו בחירות נוספות לרייכסטאג, שכבר חדל כמובן למלא את תפקידו, הוא נועד רק כדי לתת אישור אוטומטית לצעדי הנאצים, ובכל זאת, בעיני המשטר הנאצי שפעל על פי חוק למראית עין, חוק משאל העם או חוק חובת ההצבעה היה חשוב מאין כמותו, שהרי בחירות אלה הסתמנו הפעם בניצחון מוחץ לטובת הנאצים, ויניב עמו את ברכותיו הרצויות על העם הגרמני. אז על רקע התהליך הרגיש והנפיץ הזה, עמידתם הניטרלית של תלמידי המקרא כאן בנובמבר 1933 הובילה לתוצאות חמורות ביותר. ישנן עדויות רבות על ידי הובה בגרמניה שנלקחים ונאסרים בידי ה-SA בין ה-12 ל-14 בנובמבר, משום שסירבו לבחור. במהלך חקירתם הם סופגים מכות קשות ביותר, שלא אחת הובילו לפגיעה כרונית בגופם או שנזקקו בעקבותם לאשפוז ממושך בבתי החולים, הם הוכו, עונו ופוטרו ממקום עבודתם. ספר שנקרא מסע הצלב נגד המשיחיות, כרגע אנחנו יכולים לראות את הצורה שלו, של הספר. הספר הזה הוצא והופץ מטעם ידי יובה עוד בשנת 1938, והוא מאגד בתוכו את אותן עדויות שמקוצר הזמן לא נוכל להקריא את אחת מהן, אבל כן נוכל לראות בשקף הבא תמונה אותנטית מאותו אירוע. כאן אנחנו יכולים לראות עד כמה שניתן לראות כיצד ה-SA מובילים את תלמידי המקרא, לועגים להם בפומבי, ועל השלט נכתב בוגדי המדינה, אנחנו לא השתתפנו בבחירות. אגב, שלט מזה נתלה גם בבתיהם וגם בבנייניהם הפרטיים של עדי הובה בגרמניה, כדי למשוך את זעם ההמונים עליהם. אז אין ספק שהבחירות של נובמבר 1933 מסמנות את הכוחנות והתוקפנות של המשטר כנגד סרבנותם של עדי הובה, וזוהי רק דוגמה אחת, ויש לציין גם שההתכתשות הזו מחווירה לעומת אירועים אחרים בעלי אופי שלילי, אבל די בא כדי לשקף את הלך הרוח כלפי תלמידי המקרא כבר מהשלבים הראשונים. כשברקע לכל אותם אירועים עלינו לקחת בחשבון שבמהלך חקירתם של עדי הובה ניתנה להם האפשרות לחתום על תצהיר התכחשות לאמונתם, קרי לנטוש את דתם ולאמץ את האידיאולוגיה הנאצית בתמורה לחירותם ולחייהם. כרגע אנחנו נוכל לראות את התצהיר שהנאצים הכינו בשנת 1937, שעליו ידי הובה יכלו לחתום ולהשתחרר בכל בתי הכלא במחנות הריכוז. כמובן שלמסמך הזה קדמו וריאציות קודמות, וגם הוא עצמו עבר שינויים בכמה מן הסעיפים בהתאם למחנות, בהתאם לנסיבות, הכל במטרה של הנאצים לנסות ברבות הימים לרכך את הדרישות שלהם ובכך לנסות להניע אותם מדתם, דבר שלא כל כך צלח להם. והמגמה הזו נשתמרה לאורך כל השנים, כך שלמעשה הטיפול בידי הובה היה בשיטת המקל והגזר, וההתנגדות שלהם הובילה בסופו של דבר לענישה אכזרית במיוחד, משום שהתמריץ החיובי שהוצע להם לכאורה נדחה שוב ושוב. והנחישות הזו הובילה בסופו של דבר לשינוי במדיניות הנאצית כלפי כמה מידי הובה במחנה, וזה מעביר אותנו ישר לאותו מקרה בוחן שימחיש בעבורנו את הפועל היוצא לעמידתם. וזה קורה דווקא במחנה שהוא סמל לאימה ולהשמדת בני אדם, ובמיוחד לרצח העם היהודי, הלא הוא מחנה השמדה אושוויץ בירקנאו. כאן הסיפור על ידי הובה הוא מרתק וחורג מהנורמה של עולם המחנות. אנחנו בדקות הקרובות נחלץ ממנו את ההתרחשות הקשורה לענייננו בלבד. עד לקמתו של מחנה אושוויץ ביוני 1940, חולפות 7 שנים בהם ידי הובה סובלים מסנקציות ושוהים בבתי הכלא ובמחנות הריכוז. ובשנת 1939, כשפרצה מלחמת העולם השנייה, הנאצים החלו לדכא את עדי הובה גם בפולין, ובהמשך בכל רחבי אירופה תחת הכיבוש הנאצי, וחלקם נשלחים לאושוויץ. למעשה בטרנספורטר הראשון של הפולנים, שהובאו מהשטחים של הרייך,
מאזור קטוביץ, ובהמשך גם בחלקים אחרים בפולין, נמצאים גם כמה אסירים מעדי אובה. במסמכים שנשתמרו חלקית, ניתן לראות על מדיהם את המשולש הסגול, את מספרי האסירים שניתנו להם, ואת האות פי לציון היותם פולנים, וזה מצביע על כך שהם היו מראשוני אסירי אושוויץ, מהחודשים הראשונים לקיומו. ומשנת 1941 מתווספים עוד ועוד עדי אובה מאזור ויסלה, ובהמשך מאזורים ממדינות אחרות באירופה, לכן נוכל למצוא גם כמה עשרות בודדות של עדי אובה באושוויץ, מהולנד, יוגוסלביה, צ'כיה, ומאוחר יותר גם בהונגריה. משלוח נוסף לאושוויץ, שגם היה גדול יותר, היה מורכב ברובו מתלמידי מקרא גרמנים, שהובאו ממחנות ריכוז שבשטחי גרמניה ומגרמניה עצמה, ממחנה רוונספריק, זקסנהאוזן וניוניגמי. רוב האסירים הפולנים מעדי אובה שנשלחו באושוויץ, בטרנספורטר הראשון לאושוויץ, סיבת מעצרם הייתה הסירוב לשרת ביחידה הצבאית תוד או לוורמאכט, לכן הם נשלחו ישר ליחידת קומנדו, שם הם עבדו בפרך ובקצב רצחני. זוהי נקודת המבט או ההתחלה בכלליות מתארת את המפגש של עדי אובה במחנה אושוויץ, ובשלב הזה אנחנו נסיט את תשומת ליבנו לצורך העניין דווקא לשילוחן של אנשים לאושוויץ. עדות יובה הובאו לאושוויץ בטרנספורטר הראשון שהובא ב-26 במרס 1942 מרוונספריק, ובו 999 אסירות, רובן נשים גרמניות אסוציאליות ואסירות פוליטיות. ובתמונות שנשתמרו מהטרנספורטר הראשון ישנן שבעה תצומי נשים מסומנות כתלמידות מקרא, מאוחר יותר התווספו להן עוד ועוד עדות יובה מהשטחים שבגרמניה, מגרמניה עצמה, רובן הובאו מרוונספריק, כשמרבית מהן שהו קודם לכן במחנות ריכוז בעיקר בליכטנבורג ומורינגן. מטרת שילוחן של עדות יובה לאושוויץ, החל מהטרנספורטר הראשון והלאה, נועדה בראש ובראשונה למלא תפקידים יוצאי דופן במחנה, שלולא ההיכרות והתצפית המוקדמת של הנאצים על ידי אובה ככלל, ולתלמידות המקרא בפרט, ספק אם הנאצים היו מחפיפים או מגמישים את מדיניותם כלפיהם במחנה. אז על אלו תפקידים אנחנו מדברים. עדות יובה שנשלחו לאושוויץ נצטוו לעבוד בבתיהם ובמשרדיהם של קציני האס-אס, למעשה בכל סוגי עבודות משק הבית, במאפייה, במכולת ובחוות הרמזה שהייתה תת מחנה של אושוויץ. ומה בדיוק מייחד את אותן כל המטלות? א', כל סוגי העבודות האלה שיפרו את תנאיהם במחנה בכך שהם סיפקו להם מחסה הגנה ומזון במידה סבירה יותר. איזה אומר שהם לא סבלו מרעב ומשאר תחלואי המחנה, ובכל זאת מצבן היה טוב יותר מאחרים, שהרי זה הקפיץ להם את סיכויי הישרדותן, וזאת הנאצים לקחו בחשבון. שנית, כדי לבצע את המשרות האלה, היה על רשות המחנה לתת אמון מלא בעדות יובה האסירות, ולנאצים הייתה סיבה טובה לכך, שהרי הם ידעו את מה שהטיבה לתאר האסירה לשעבר אנה פבלצ'סקה, שסביר להניח שאני לא רגע נכון את שם משפחתה, בספרה שנקרא ערכים ואלימות באושוויץ, היא טיבה לתאר ביתר סט את הסיבות שתרמו לתדמיתן החיובית במחנה אושוויץ, והיא כותבת בהקשר לכך, ואני אצטט איזשהו ציטוט חלקי, היא אומרת, היה ידוע כי אסירים אלה לא יעשו דבר המנוגד לאמונותיהם ולתפיסותיהם הדתיות, שהם לא ינקטו שום פעולה הפוגעת ישירות באדם אחר, גם אם הוא פוגע בהם וגם אם הוא איש אס-אס. באשר לפקודות, הם ציטו לכולם ואף ביצעו את עבודות הדוחות ביותר, בתנאי שהן לתפיסתן עבודות ניטרליות מבחינה מוסרית וכן הלאה. וזאת הנאצים ידעו מקדמת דנה, שמבחינה דתית עקרונית הם לא ינהגו בשום צורה של אלימות, לא ינסו להימלט מהמחנות, ועוד שאר מאפיינים כאלה דומים שהזמן לא מאפשר עלינו להרחיב עליהם. והעובדה הזו לא רק שהיא לא נעלמה מעיני הנאצים, היא משתקפת היטב גם בתכתובת עליה חתום רודלפס, מי שהיה מפקד מחנה אושוויץ, כאשר הוא העניק להן היתר מיוחד
להסתובב חופשי ובאופן עצמאי במחנה וללא כל השגחה. וזוהי החרגה משמעותית במדיניות הנאצית שנקבעה, למרות שלכאורה הייתה להם סיבה טובה, בכל זאת היה מדובר באסירות לכל דבר ועניין. והעדפה הזו נשתמרה לאורך כל השנים, ועליה אנחנו יכולים ללמוד בתכתובת שנשתמרה בין המשרד הראשי למשק ולמנהל של ה-SS בארנבורג לבין היחידה להעסקת אסירים באושוויץ. שם ישנו מידע מפורט עם בקשות חוזרות ונשנות מצד אס בעצמו להוסיף ולהביא עדות יהובה כדי לבצע את אותן עבודות. וכדי לתפוס את גודל המראה החריג במחנה אושוויץ, בו נשים, יותר נכון אסירות, משוטטות ללא כל השגחה, יש צורך לקרוא את זיכרונותיהם של האסירים שהיו עדי ראייה לתופעה הזו, ובמיוחד את זיכרונותיהם של ניצולי שואה יהודים שהטיבו לתאר את המראה החריג. רק שנייה. אוקיי. אוקיי, אז זהו צד אחד של הסיפור, הצד של הנאצים, ובעבור תלמידות המקרא, כפי שכבר הוזכר, עבודות אלה לא התנגשו עם עקרונות המקראיים, הם לא הצריכו את אימוץ החשיבה של המשטר הנאצי או כל פגיעה אחרת בזולת, לכן הם הסכימו לאותן עבודות. ומעבר לכך, עמידתן לאורך השנים, בה הם נקטו עמדה מבלי להתפשר, עמדה שכבר זיקתה אותה מהשמד דמים, לא הסתכמה מכך, משום שהם ניצלו את העובדה שהם היו ללא השגחה במחנה אושוויץ, והם העבירו החוץ הידיעות על הנעשה במחנה, וגם סייעו לאסירים רבים בדרכים מגוונות, שלא אחת סיכנה את חייהן באותו רגע. למעשה, דווקא בשלב הזה, רבים מהאסירים חווים להם את חייהם. על כך גם ניתן ניצור עדויות או ראיות בזיכרונותיהם של אסירים יהודים ולא יהודים, ובתכתובות של הנאצים עצמם. למיתו של דבר נוכל לשאול, כדוגמה, שאלה, הידעת הידעת שהעדים הראשונים על רצח העם ההמוני שנעשה ביהודים באושוויץ הגיע לרבנסבריג כבר בקיץ שנת 1942, בזמן שקבוצה של עדות יהובה נלקחה מאושוויץ להוצאה להורג במחנה הריכוז רבנסבריג, כן, היה גם דבר כזה, והן מביאות איתן את אותן ידיעות, ידיעות שכמובן התקבלו בחשדנות ובהססנות כמקובל באותה עת. אז זהו רק אפס קצהו של סיפור רדיפתם של עדי יהובה תחת הנאציזם. בסיכומה של 12 שנות שלטון הרייך, 12,000 נכלאו בכל רחבי אירופה הכבושה, כ-2,000 מתו כתוצאה מהתנאים ששררו בבתי הכלא ובמחנות הריכוז, כ-250 מתוכם הוצאו להורג בגילוטינה או בירייה. מספרם הכולל של הנרדפים מקרב עדי יהובה הוא זהיר בהשוואה למיליונים שקיבדו את חייהם, אך סיפור רדיפתם תורם תרומה משמעותית לתנאים ששררו בזמן האירועים, להבנת המורכבות והמכניזם של תורת הגזע הנאצית ולחקר השואה והוראתה. תודה.